מה, יש סולם? אפשר סולם? אוקיי, בסדר, אפשר, אפשר? כן, אפשר, אפשר? אחד מי יודע? אחד? אני יודעת. אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. ארבע. ארבע, מי יודע? ארבע? אני יודעת. ארבע אמהות, שלושה אבות, שתי אלוהות שברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. שבע. שבע, מי יודע? שבע, אני יודעת. שבע, שישה, חמישה, שתורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שתי לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. 13, מי יודע? 13, אני יודעת. 13 מי זוכר, 12 למי אכפת, אחת השער מה זה משנה, 10 מספר עגול, 9 עבור, 8 עוד חשוב, 7 6 רח וחר, 5 חומשי תורה, 4 אמהות, 3 אבות, 2 לוחות הברית, 1 אלוהים.